לקונט. עולה הוקר, עכשיו מול ונבליט. מוציא את זה שוב מהפינה, הפעם זהו גריפין. מאבק, מאבק, בסוף, בסוף. גבל משאיר את הכדור הזה חי, אבל מאבד אותו חזרה ללקונט. טרל כבר פותח שם, לקונט רואה אותו, מכניס זה לפנדרברג. סל ועבירה. אימנואל לקונט. זה הקבוצה, כמו שארז אדלשטיין אמר בשידור, הקבוצה הכי טובה מחוץ ליורוליג. יותר טובה מהקבוצות ביורוקאפ. קבוצה ש... מה היא? אבל לא קוראים קריס ולא קוראים ניק, זה לא מספיק כדי להבדיל בין... לא, אוקיי, בדיוק. זה כמו הבדיחה על הסוס השחור והסוס הלבן. בדיחה מהשטייטל. לקום, לשלשה של גרשון. אני חושב שזו אחת הבשורות הכי מסמכות שיש להפועל אלעד במשחק הזה. הפלוס הגדול של ירק רביץ', שהוא נותן לך דברים. לקום, משאיר את זה נהדר לפנדרברג. גם פאול היה שם, אבל שופטים, לא יודע, רוצים ללכת את המשחק של אנגליה? לא מבין. רבי צוחק לאריאל בית הלחמי, למה? מזכיר לך, הוא היה השחקן שלו בנבחרת העתודה, ההיא. ארצי רוצה להחזיר, ארצי מחזיר! טרל מנסה לסייע לו, אבל הוקר מונע את זה, איזה מסירה חכמה של קומט לאביבי. הצליח לעבור שם, ומכניס עוד כדור נהדר לאביבי. בנבליט קפץ, אבל לא סגר את לקונט, לא סגר לו את המסירה.